להיות כל כך עוד פשן, אז במונית ניסה נגיע 1 ו2, אמרה תודה לך תלפת בעוד 2, רק עם אופנוע, רק עם אופנוע, לא משנה מה משחק, הכל עניין של תחבורה, בגלל היסוס על כוח סוס, לא ראיתי הצגה שנייה. הסברתי לה שכאן הרכב לא קובע, ושיותר חשוב לאן אתה נוסע, אך לא רצתה מילה אחת לשמוע, שאין בזוג צמיגים תנקלק ומנוע, רק עם אופנוע. הרגשתי שאני הולך ומשתגע, השכנועים שלי חלפו ללא שומר, ב9:30 רוצה לראות קולנוע, ולא יכול כי לא דאגתי לאופנוע, רק עם אופנוע, רק עם אופנוע, לא משנה מה משחק, הכל עניין של תחבורה, בגלל היסוס על כוח סוס, לא ראיתי הצגה שנייה. בסוף אמרתי נוער, בואי נשכח מסרט, נסגור עניין יפה, נדחה לפעם אחרת. סגרתי טלפון, חייגתי חיש של מונדה, אך היא סגרה עליי כי לא היה לי הונדה, רק עם אופנוע, רק עם אופנוע,